שלום לכם, שלום יוחנן. אנחנו כאן במשדר המיוחד של יוצרים מציאות, משדר שהתחיל בשעות הבוקר המוקדמות עם כתבות וסרטים על קבוצות ויחידים שמראים שאפשר גם אחרת. הדיון שלנו הפעם יעסוק במוגבלות של הטלוויזיה. איך הטלוויזיה שלנו מתייחסת למי שלא יושב בדיוק על הקו של המיינסטרים שהיא קבעה, ואיך היא מציגה אותו על המרקע. תכף יצטרפו אלינו איילת מצגר, סמנכ"לית טלוויזיה ברשות השנייה, ודוקטור עמית קמה, מרצה בכיר במכללת עמק ישראל, שחקר את נושא ייצוג המיעוטים בטלוויזיה. אבל קודם, אנחנו מבקשים לשוחח עם פרופסור דן כספי, שעוסק בנושא של מיעוטים בתקשורת. שלום לך. שלום לך. אז איך נראים המיעוטים בתקשורת? כללית, אין מיעוט שמרוצה איך הוא נראה בתקשורת. דרך אגב, גם הרוב לא מרוצה מאיך הוא נראה בתקשורת, אבל אין מיעוט ש... כל מיעוט בעצם מתלונן ומקונן שהוא תת מיוצג או הייצוג שלו מעובד. בכל זאת יש למוגבלים כמיעוט גם טענה נוספת, משום שנדמה לי שבהשוואה למיעוטים האחרים הם הרבה הרבה יותר מודרים מן התקשורת. זו נקודה אחת. נקודה שנייה, בשונה מכל מיעוט אחר, נדמה לי שהמוגבלים, אנשים עם מוגבלויות, אינם מצליחים לטפח אמצעי תקשורת אלטרנטיבי. יש פה בשם כמה ניסיונות, אבל למשל אם אנחנו משווים לשם השוואה מיעוט המוגבלים, עם מיעוטים אחרים, כמו חרדים, ערבים, או עולים חדשים. קבוצות של עולים חדשים. עולים חדשים. כל מיעוט שאיננו מאושר מן המיינסטרים מדיה, יודע לטפח, וכיום הרבה יותר קל, לטפח מידיה אלטרנטיבית, ומשתמשים במידיה אלטרנטיבית. נכון שאנשים עם מוגבלויות צריכים גם הכשרה נוספת, אבל אין כרגע מידי אלטרנטיביים למיעוט הזה, ולכן הם מצד אחד מקופחים במידי המרכזיים, ומצד שני אין להם מידי מפצים ומידי משלימים אחרים. זהו, בקשר לזה, אתה במחקרים שלך לא מתייחס ספציפי למוגבלים בתקשורת, אלא למיעוטים בכלל. אתה מגדיר את עצמך כמיעוט? טוב, תודה רבה על השאלה הזו. אבל כמו שאני נשאל פעם אחרי פעם, אני לא עוסק במוגבלים כמיעוט בתקשורת ובחברה, לפחות משתי סיבות. ואולי יותר. סיבה אחת, משום שאני לא רוצה למלא את הציפיות של החברה. וכל חברה, כל החברה, וכולם היו מצפים ואפילו מוחאים כפיים שאתה עוסק במיעוטים, בך ובשכמוך. ולכן אני החלטתי למרוד בציפיות של אחרים ולא לעסוק במה שאחרים מצפים ממני. אמרתי שיש עוד שתי סיבות. סיבה שנייה, שאני לא רוצה חס וחלילה לשמוע טיעון שאני עושה קריירה מן הזהות. פשוט הגבלתי את עצמי ואמרתי, אני אעסוק במה שמעניין אותי ולא במה שמצפים ממני. והסיבה השלישית, כחוקר ואיש אקדמיה, חשבתי שכדי להיות ישר עם עצמי, אני צריך להתרחק מן הנושא הזה, כי אחרת אני לא אוכל לנטרל את הערכים ואת הרגשות האישיים. אני חייב לעסוק
בנושאים שהמעורבות האישית והערכית שלי היא מינימלית על מנת להבטיח שגם המחקרים שלי יהיו אמינים ורציניים. תגיד לי, אתה שלמדת במסגרות רגילות, סוקולט רגילות, וגם הגעת לאן שהגעת באוניברסיטה, ובכל זאת אתה מתעקש על שילוב בחברה, ולא מסגרות מסוימות למוגבלים. למה בעצם? טוב, אז זוהי, איך לומר, זוהי תחרות, או יותר נכון, זהו ויכוח ישן נושא בין שתי גישות שגם מקרינות על התקשורת. יש הגישה הסגרגטיבית. הגישה הסגרגטיבית שאומרת אנחנו נבודד את המוגבלים והם יהיו במובלעות שלהם, בגטאות שלהם, ושם הם יתחנכו, ושם אנחנו ניתן להם משאבים כמה שצריך או כמה שאנחנו רוצים לתת בו, בלבד שהם לא יפריעו לנו ושלא יטרידו אותם. זוהי גישה מאוד נוחה לחברה, וכפי שגיליתי אני מדודן. אז אני מורד בגישה הזו, ואני הולך על הגישה האינטגרטיבית, שאגב היא הרבה יותר קשה גם לאדם המוגבל וגם לחברה. כי החברה באמת צריכה, איך לומר, אני מאלץ בעצם, אני אלצתי לאורך כל החיים שלי, ועדיין אני מאלץ את החברה לקבל אותי לא לפי המוגבלות, אלא לפי מה שאני יכול... ואתה חושב שיש שינוי בתפיסה? שמקבלים? תראה, זה תלוי מחברה לחברה ומזמנים לזמנים. יש חברות הרבה יותר פתוחות ויש חברות וגם מגזרים הרבה יותר מסורתיים ושמרנים. אין לי בעיה עם זה, כלומר אני מודע לניואנסים האלה. אני יודע שלמשל בכל ביקור שלי ובכל שהייה שלי בחוץ לארץ, במיוחד בקנדה ובארצות הברית, אני מרגיש הרבה יותר משוחרר ולא צריך להיות לחוץ כמו בחברה הישראלית. אבל אין לי בעיה, אני חושב שבסופו של דבר, וזה אני רוצה להבין, בסופו של דבר הגישה האינטגרטיבית היא שתצדיק את עצמה, כי אחרת, איך לומר, אני אומר משהו חריף. מי שמפסיד מן הגישה הסגרגטיבית זה החברה של הרוב. המיעוט תמיד המיעוט מפרה ומפסיס את הרוב. דן, אני רוצה לחזור לתקשורת. העובדה שיש היום ריבוי ערוצים, שני ערוצים מסחריים, היא טובה לקבוצות מיעוטים או להפך? אני באמת לא נתתי דעתי עד הסוף, אבל נראה לי שמה שקורה, שלמרות ריבוי ערוצים, כמו בכל תחום אחר, אנחנו מקבלים much of the same. Much of the same. כלומר, התפיסות הבסיסיות נודדות מערוץ אחד לשני. ואני בעצם רוצה... אותה תפיסה משכפלת את עצמה להרבה ערוצים. בדיוק. פרט אולי לערוץ הקהילתי, אבל מהן שלוש התפיסות הללו? מהן התפיסות שנודדות מערוץ אחד לשני? אני הגדרתי שלוש תפיסות, לא יודע אם אפשר להציג אותן, ואני אציג אותן. תפיסה אחת, שמוגבלות במיוחד פיזית, מוגבלות פיזית איננה פוטוגנית ואיננה רדיופונית, ואנשים עם מוגבלות
אנשים עם מוגבלות לא עובדים את המסך ולא עובדים את המיקרופון, ולכן צריך להשתדל להימנע מלראיין אותם, מלשתף אותם. אנחנו לא ראינו אדם עם מוגבלות, נניח שמשתתף בפוליטיקה. זהו. אגב, אתה מגיע, אותך מזמינים לתוכניות מהסוג הזה? לא. אז אם הזכרת פוליטיקה, לא, בוא... לא. ואם בכלל התראיינתי, דרך אגב, זה הדדי, מאחר ואני יודע שהם לא רוצים אותי, אז אני, איך לומר, כבר מראש מסרב. אתן לך דוגמה. זה באמת חוקר, בכל זאת, בעל סדר גודל של כוחה, לא מוזמן לתוכניות? לא, לפני שנתיים היה משהו, איזשהו נושא ש... שכנראה היו שם תחקירנים חדשים בלונדון וקירשנבאום ולא ידעו עליי, אז הזמין אותי, מאחר וקירשנבאום מכיר אותי וגם ירון לונדון מכיר אותי, כעבור חצי שעה קיבלתי טלפון שמתנצלים, אבל בפעם אחרת. אוקיי, אז לכן אני החלטתי דבר אחד, זכות נט, ישרת אצלי ולא אצלי. טוב, פרופסור קסבי, תודה רבה לך, ואנחנו מקווים לראות אותך ולשמוע אותך כמה שיותר גם בטלוויזיה. אנחנו ממשיכים עם הדיון על מגבלות התקשורת. תכף תהיה כאן נציגת הרגולציה, איילת מצגר, סמנכ"לית טלוויזיה ברשות השנייה, ודוקטור עמית קמה, מרצה בכיר במכללת עמק יזרעאל. אבל קודם אנחנו רוצים לראות קטע, יוחנן, מהתוכנית שלך. כן, זה... תוכנית שמופקת על ידינו חברי כישורית פעם בחודש, משהו חדש על הוואי החיים שלנו, יום שישי בחצות, מוצאי שבת ב9:30, אמרתי כבר. ערוץ 98? בוודאי. ועם חבר'ה בעלי, שמוגדרים בעלי צרכים מיוחדים, הגיעו להפיק תוכנית טלוויזיה, אז השמיים הם הגבול. בואו נראה. אני חושב שזה דבר חשוב. אני מעדיף לקום בבוקר ולדעת שאני הולך לעשות משהו. להתעדכן מה קרה באירועים שונים, וכמו כן להרגיש שאני תורם למקום. החברים העובדים מבטאים כאן את התרומה הגדולה שנותנת להם עבודה מבחינה אישית. השתייכות לעבודה יש לה גם קונוטציות חברתיות. כשאני שייך לצוות, ואני בא בבוקר לעבודה, אני גם בא לפגוש חברים. שלום רב, אייל מצגר, סמנכ"ל טלוויזיה ברשות השנייה, וגם לך, דוקטור עמית קמה. שלום יוחנן. תגידו, יש בכלל סיכוי שתוכניות שאנחנו עושים בכישורית ישולבו בתוכניות בטלוויזיה הכללית, בערוצים השונים? ערב טוב, שלום רב יוחנן וענת. אני חושבת שכן יש סיכוי. אני רוצה להיות אופטימית בסוגיה הזו, מכיוון שאני כן רואה שחלה התקדמות בעניין הזה בתכנים בטלוויזיה, בוא נגיד בעשור האחרון, אוקיי? סך הכל זו סוגיה שפעם לא היו עוסקים בה בכלל בטלוויזיה. גם המחקרים מעידים על כך, וגם אנחנו כאזרחים שצופים בטלוויזיה יודעים, רואים את הדברים. התחושה שלי היא שהיום יש לגיטימציה הרבה יותר גדולה, יש פתיחת דלת, אמנם קטנה, אבל יש להכניס לטלוויזיה תכנים נוספים, אלטרנטיביים, ולפתוח את התודעה הציבורית לגבי אוכלוסיות שונות מהכלל. אלת, המחקרים שאתם עשיתם בזמנו מראים שהדמות השלטת בטלוויזיה זה גבר שהוא סטרייט, אשכנזי, בגיל העמידה. איפה את רואה שינוי? איזה דמויות נכנסו היום? איזה דמויות חדשות? האם הדמות המרכזית הזאת השתנתה או שיש עוד אחרות? אני רואה, קודם כל צריך להגיד מילה לגבי העובדה שהמחקרים לפעמים הם סטטיסטיים, וזה לא בהכרח נותן לנו את התמונה המדויקת, כי... נגיד בשלוש שנים האחרונות כן היו מופעים של אנשים שלא מתאימים לתיאור הזה,
בתוכניות, ויכול להיות שהמופע האחד הזה היה בעל השפעה יותר גדולה מאשר משהו שהוא חזק מבחינה סטטיסטית. למשל, אם אנחנו ניקח את סדרת הדרמה מעורב ירושלמי, שיש שם אחד מהדמויות זה ילד בכיסא גלגלים. לדעתי יש עוצמה לדבר כזה, מכיוון שאנחנו רואים את זה משולב בתוך העלילה הדרמטית, אנחנו רואים את דרך החיים של הילד הזה באופן טבעי, ואנחנו נחשפים לזה כחלק מהתוכן הרגיל. לאחרונה היה באח הגדול, שזה תוכנית ריאליטי, שהרבה מהאוכלוסייה, 30% מהאוכלוסייה צופה בה, אחד מהמתמודדים היה בחור כבד שמיעה. אני חושבת שזו אפילו פריצת דרך, כי בעבר אני לא חושבת שמישהו היה מעלה על דעתו להביא מתמודד כזה, ויש עוד כמה דוגמאות כאלו. אז אנחנו תכף נדבר באמת על ההבדל בין הייצוגים השונים. אני רוצה לשאול אותך קודם, עמית, גם אתה בדקת איך נראה מי שלא עונה על הגדרות המיינסטרים על מסך הטלוויזיה. מה מצאת? אני חושבת שנלך שלב אחד אחורה לעניין של המגזין של קישורית. אני מסכים באופן חלקי רק עם הילד. אני חושב שמגזין כזה לא ימצא את מקומו בערוצים שפונים לקהל הרחב. משום שהקהל הרחב, לא דווקא ערוצים מסחרים, גם ערוץ אחד, משום שהקהל הרחב הותנה ונלמד וחונך לקבל תוכניות מסוד מסוים שיבדרו אותו, ישעשעו אותו ויסיחו את דעתו לכמה הרגעים. תוכניות שעלולות ככה לשים לו מראה על הפרצוף הלא נוח, הלא מושלם שלנו, של כולנו, הן לא תוכניות שיהיו נוחות לעיכול, נוחות לקבלה. ואני מאוד סקפטי, ואני רוצה להגיד אפילו פסימי, לאפשרות שתוכנית כזאת תשודר בערוץ לקהל הרחב. יחד עם זאת, אני מסכים עם הילד שכן אנחנו רואים איזה התחלה, אני הייתי אומר ניצנים ראשונים של נוכחות, של נראות, של אנשים שהם שונים, ואנחנו מדברים עכשיו על היבטים הגופניים, חושיים או שכליים, אבל למיעוט כל כך קטן, ואומנם הילד צודקת, והעובדה שהיא ואנחנו וכל הצופים שאנחנו יכולים למנות עכשיו אולי על כף יד אחת את מספר האנשים הנכים, או מה שאנחנו קוראים אנשים עם פיגור, או עיוורים, או חרשים, יהיה מספר מאוד קטן. בסך הכל אנחנו כמעט לא נראה להם נוכחות. ואם כן נראה להם נוכחות, אז לפי המחקר שלי אני רואה שני טיפוסים, שתי דמויות על. אחד זה הנכה המסכן, האומלל שצריך לשרוף צמיגים כדי שיסתכלו עליו, הוא דורש דרישות, ובסך הכל נמאס לנו. אבל יש איזשהו מין משחק כזה שאם הוא לא יהיה מסכן וישרוף צמיגים, הוא לא יגיע לטלוויזיה בכלל, או לעיתון, או לרדיו.